אמר לכם הדישון בתוך המשאבה עצמה בעצם, וזה נקודה מאוד חשובה, כי הרבה פעמים שנגמר לנו הדישון אנחנו לא יודעים את זה, אבל זה לא טוב שהמערכת תינק אוויר. מה שאנחנו עושים בפעולה מאוד מאוד פשוטה, אתם רואים פה, זה המדשנת. לחיצה למדשנת יחד עם סיבוב ימינה סוגר לנו בעצם את הדישון, מעכשיו הוא לא ינק. עד שאנחנו לא נמלא שוב פעם את המדשנת, או נמלא אותה לפחות במים, היא לא תינק לנו אוויר. שחרור וחזרה בעצם לפעולה, זה סיבוב שמאלה והופ, הוא קפץ חזרה. בסדר, חשוב, לא לתת למשאבה לשאוף אוויר. לא טוב להכניס למערכת אוויר. אם אין לנו, ואנחנו יודעים שאין לנו בתוך המיכל דישון שלנו נוזל, לחבות את הדישון בצורה כזאת, ובעצם אנחנו סמוכים ובטוחים שעכשיו המשאבה תהיה תקינה, כל המערכת לא תינק סתם אוויר לתוך המערכת. אבל כרגע אני יודע שיש לי דישון במערכת, אז אני פותח את זה.